האם יש קשר בין חבלי המשיח למלחמת גוג ומגוג? יש שמזהים את מלחמת גוג ומגוג עם המלחמה המתוארת בזכריה י"ב, צרת יעקב. העמים כולם מעורבים בכל העניין הזה, אבל בסוף... הצרה היא צרת יעקב. זה באמת מעניין, אתה יודע, שבמקורות חז"ל, מקורות רבניים, רואים קשר הדוק בין אחרית הימים לצירי הלידה, והם קשורים בסופו של דבר לביאתו של המשיח. כשאומרים חבלי משיח... מי בעצם סובל פה? עם ישראל או המשיח? כן. ומדהים לראות כיצד חבלי המשיח של ישראל מתמזגים עם חבלי המשיח, ש... ש... הוא סובל את הצרות ביחד עם עם ישראל. כלומר, המשיח בעצמו יסבול צירים. ברוכים הבאים לפודקאסט נוסף מבית אייגוד. אני גולן, לצידי יושב ג'וני, ואנחנו רוצים להקדיש את הפודקאסט הזה. למצב, לאחרית הימים, לחבלי המשיח. כן, כן אז ב, אנחנו בוא, בוא נתחיל. באמת, אנחנו באמת נמצאים פה בזמנים, הייתי אומר, מאוד קשים בשנים האחרונות, בתקופה האחרונה במיוחד. <laughs> לא, אתה <laughs> יודע, לא הספקנו להתאושש מהקורונה, ועכשיו שוב פגעו לנו באזור הנוחות. אבל הפעם זה נראה יותר אישי, ממש פגיעה בנו כעם, כעם ישראל. <laughs> נכון, זה הולך וכאילו מתמקד בנו יותר, ו... אבל תסכים איתי, אתה יודע, גולן, למרות כל הקושי, אני חושב שאנחנו חיים בזמנים מאוד מעניינים. לפחות מי שמתעניין בכתבי הקודש ובנבואות, אני חושב זה מאוד מסקרן מה שקורה. אין ספק. מבחינה נבואית, אני חושב שאין ויכוח שאנחנו נמצאים בשלב מאוד מתקדם, במיוחד אחרי הקמת מדינת ישראל המודרנית. יש הרבה דיבורים על כך שמה שאנחנו רואים אה, כעת, זו מלחמת גוג ומגוג. מה אתה חושב? שאלה מצוינת, כולם רוצים להביע דעה בעניין. אתה יודע, כשמסתכלים על הקונסטלציה של הנסיבות, על כל מה שמתהווה סביבנו, אז באמת, כשאתה קורא את הפרקים ביחזקאל, פרקים ל"ח ול"ט, זה נראה לכאורה שמלחמת גוג ומגוג ממש מעבר לפינה. כן, וקיימת איזשהו אה, חוסר בהירות לגבי הזהות של המלחמות הגדולות האלו. יש שמזהים את מלחמת גוג ומגוג, עם המלחמה המתוארת בזכריה י"ב, מלחמה שמכונה צרת יעקב. יש הבדל בין שתי המלחמות האלה? זו אותה מלחמה, על מה מדובר? תראה, יש כל מיני דעות בעניין הזה. אני חושב שמה שאנחנו רואים, שיש הרבה מבוכה, יש הרבה סימני שאל, שאלה. ברשתות החברתיות אנחנו רואים הרבה שיח בנושא, יש הרבה ניסיונות להסביר את, ה, את התעלומה הזאת, את ה, לפצח. את החידה הזאת. אה, באיזו... לשים תגית אה, על, ה, על המלחמה שאנחנו חווים. כן, ממה שאני מתרשם, יש כאלה שנחרצים יותר לגבי האירועים שאנחנו רואים עכשיו, ואומרים, זה ללא ספק צרת יעקב, ויש אחרים שנוקטים בעמדה זהירה יותר. פשוט מציגים את העובדות ונותנים לאירועים להתגלגל, מה שיהיה יהיה. מה אתה אומר? כן, בעצם, הם רק נותנים את התמונה ואומרים לאנשים, אתם תחליטו. פחות או יותר, זה מה שקורה, אבל אני אגיד לך מה. בגלל שהעניין של נבואות הוא כל כך מורכב, ואנחנו צריכים, אנחנו פה צריכים מאוד להיזהר בצורה שאנחנו מפרשים. אני אגיד לך איך אני מדמה את זה באופן אישי. אני מסתכל על נבואות כאילו שאנחנו בונים פאזל. Mm. אתה יודע, איך מתחילים לבנות פאזל? מה, מה עושים? מתחילים עם הפינות. הפינות, מה שבטוח, בטוח. מה שבטוח, בטוח, <laughs> ואז יש לך את החתיכות. שיש להם פאה ישרה. המסגרת. אומרת, כן, אנחנו מתחילים... ברגע שאתה בונה את המסגרת, הדבר הבא שאתה עושה, זה אתה בעצם לוקח את כל החתיכות שיש בהן צבעים דומים, אנחנו שמים אותם ככה, פחות או יותר, אחד ליד השני, ואנחנו מתחילים לנסות לשבץ את החתיכות. אני אגיד לך מה, מה קל בפאזלים שאנחנו בונים. אנחנו בדרך כלל מקבלים אותם בתוך קופסה. ומה יש בקופסה? את הציור, את התמונה <אז> השלמה. בדיוק, אנחנו יודעים למה לצפות, התמונה מאוד דרורה. אבל אני לך מה, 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 מה מסבך את העניין. אם במקרה מישהו החליט להדביק מדבקה על התמונה הזאת. <אז> כלומר, חלק, המדבקה מסתירה חלק מהפאזל, מהתמונה השלמה. בדיוק. ואז יש לנו בעיה. אז יש לך יותר בעיה להבין איפה החתיכה, איפה לשבץ את החתיכות. אבל אני אגיד לך מה כן, ככל שאנחנו משבצים יותר חתיכות בפאזל, יש יותר סיכוי. שאת החתיכות הבאות נמצא יותר בקלות. כל נכון? כלומר, ככל שההיסטוריה מתקדמת, יותר קל לנו להתאים את הנבואות למה שקורה, כי אנחנו קרובים יותר לסוף. נכון, ובינתיים מה שאנחנו עושים, אנחנו משתדלים לשים את החתיכות uh, שמתאימות מבחינת הגוונים וה והתמונה, uh, אבל אני אגיד לך מה, גם אם הן מתאימות מבחינת הגוונים, הן לא תמיד משתלבות. זאת אומרת, לפעמים יש איזשהו ניסיון לדחוף בכוח. חתיכה של פאזל שהיא לא ממש מתאימה. <laughs> לפעמים יותר חכם זה פשוט לחפש חתיכה אחרת שמתאימה, לשבץ אותה ואז יהיה לנו יותר קל לשבץ את מה שחשבנו שמתאים. ואני אגיד לך עוד משהו, <laughs> עוד דבר זה שלפעמים... <laughs> לפעמים לעשות... החתיכה מתאימה, רק צריך... מה <laughs> לעשות? <laughs> לסובב <laughs> אותה. לסובב אותה, <laughs> בדיוק, בדיוק. <laughs> אתה יודע, אפרופו פאזל, אם יש משהו משותף לאלה שמתעניינים בנבואות אחרית הימים, כולם מנסים לראות את התמונה של מה. או בוא נגיד בטרמינולוגיה נבואית, לראות את הנולד. כן, לראות את הנולד, זה, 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 זה נכון. אבל אפרופו, מה, מה, מה זה לראות את הנולד? זה לראות את מה שקורה עכשיו, או מה שיקרה בעתיד? אז אני חושב ששתי אפשרויות נכונות. אולי כמו באולטרה סאונד, למרות שגם באולטרה סאונד לא תמיד רואים הכל, נכון? נכון. אתה יודע, באולטרה סאונד אנחנו לפעמים יותר מתמקדים בהתפתחות העכשווית של העובר. כשמתקרב ה... הלידה, גם מתמקדים יותר בצירים, בדחיפות של הצירים. אבל יש כאלה שמתמקדים יותר במהלך ההיריון דווקא ב, בילד שיוולד. זאת אומרת, כבר יש שם, יודעים לפעמים את מין הנולד, אפילו בגדים, מכינים בגדים. אז, אז תלוי במה אנחנו בוחרים מתמקד, להתמקד, נכון? להתמקד, כן. ואני חושב ששני הדברים חשובים. בסוף המטרה היא לראות את התמונה הגדולה, את התוצאה. השמחה כמובן היא כשהתינוק סוף סוף נולד. אז אולי נדבר קצת על המשמעות של צירי הלידה, של הצירים, של החבלים. אני מבין שמגיע לך מברוק, לפני כמה ימים נולד לכם נכד נוסף, ברוך השם. כן, נכון, תודה. האמת, אני אגיד לך משהו מעניין לגבי הלידה הזאת. לידה ראשונה, בדרך כלל אנחנו חושבים שהיא תתאחר, תתעקף קצת. אבל דווקא הפעם הלידה הזאת הייתה יותר מוקדמת מן הצפוי. ואני אגיד לך מה היה האירוע המשמעותי mm. שבישר שהלידה בפתח. אה, דווקא הבת שלי לא הרגישה כל כך תצהירים, oh. מה שכן, היו, הייתה ירידת מים. ז, זה היה אירוע ש, אה, שבעצם מבשר שהאירוע הגדול עומד בפתח. בפתח. זאת אומרת, הלידה אוטוטו, אמורה אה, להתחיל. אז, אז אולי אפשר להסתכל על התקומה של מדינת ישראל כאירוע כזה. התגשמות נבואית, אה, התגשמויות נבואיות רבות תל, תלויות באירוע הזה, מה אתה אומר? אה, בהחלט אפשר. אה, אני גם אגיד אה, ברגע שיורדים המים, הצירים רק הולכים ומתגברים, ונהיים תכופים יותר וכואבים יותר. העניין הוא שאנחנו פשוט לא יודעים, גם אחרי שירדו המים, אנחנו לא יודעים כמה זמן הצ, הצירים יימשכו, אה, אנחנו גם... לא יודעים מתי תהיה בדיוק הלידה. דבר אחד אנחנו יודעים, הלידה הזאת הולכת לכיוון אחד, היא תתרחש, זה רק עניין של זמן. היא מתקרבת ובאה. וזה באמת מעניין, אתה יודע, שבמקורות, בעיקר במקורות חז"ל, מקורות רבניים, רואים קשר הדוק, אפילו מפורש, בין אחרית הימים לצירי הלידה. והם קשורים בסופו של דבר לביאתו של המשיח. זה, זה האירוע הדרמטי ביותר שכולם מחכים לו. אז אתה, במילים אחרות, מה שאתה אומר, זה שיש קשר בין... חבלי לידה לחבלי משיח. בדיוק, karaoke, ואני רוצה לקרוא לך דוגמה, אתה יודע, זה יישמע אולי קצת מוזר שאנחנו מצטטים דווקא אותו, אבל ממנחם שניארסון, מה שנקרא הרבי מלובביץ'. באחת האגרות שלו, אחד הכתבים שלו, הוא כותב, ואני עושה, אני קורא את זה בפרפרזה, כמו הרה שמתקרבת ללידה, המעוברת בסוף תשעה חודשים, תתחיל ותזעק בחבלי משיח, חבלי לידה. כך גם, בסוף זמן הגלות, כשמגיע סמוך לגאולה, את הישועה קרבה לבוא בבחינת לידה, שאחר תשלום העיבור, לאחר שנשלם העיבור, בזמן הגלות, אז נקרא חבלי לידה. והנה, עכשיו הוא כותב, הוא עניין חב, חבלי המשיח, שיצירו, יציר, כלומר, יגרמו צר לישראל, ומן המיצר, שנקרא עת צרה ליעקב, וממנה, דווקא מהצרה הזאת, הוא ייוושע. ומנחם שנירסון כותב, זה סימן לתחילת הגאולה. אוקיי, okay, אז אני אשאל אותך פה שאלה. אז אנחנו רואים קשר בין חבלי לידה לחבלי משיח, אבל האם במקורות יש גם קשר בין חבלי משיח באופן ספציפי למלחמת גוג ומגוג? כן, כלומר, כן. האם יש קשר בין חבלי המשיח למלחמת גוג ומגוג, ובמקור שנקרא אוצר מדרשים בפרק משיח, תראה מה כתוב, שוב, אני, אני קורא את זה בפרפרזה, כי העברית קצת, קצת מסובכת. כל המרואות שיקרו והתאוו בזמן, בזמן הקץ, שהם חבלי משיח, ומלחמת גוג ומגוג, ומפלת, המפלה של כל הממשלות העריצות, הלוחצות את בני ישראל בכל הארצות שבהן הם פזורים, יש שני משיחים, הם כותבים. משיח בן יוסף, שהוא משבט אפרים, ראש לעשרת השבטים, והוא בא תחילה ונהרג. ואחר כך יבוא משיח בן דוד, שהוא משבט יהודה וממלכות בית דוד, ונקרא מלך המשיח. כלומר, המדרש הזה עושה קשר ברור בין חבלי המשיח ומלחמת גוג ומגוג, לביאתם של שני המשיחים האלה. באותו אופן, אפשר לצטט גם את מדרש לקח טוב לשיר השירים. שם כתוב שבהמות המשיח, כתוב, שתי צרות תבוא בגלות. שתי צרות שדומות לחבלי המשיח. והמדרש מתאר אותן לשרב, שבזמן שהחמה מכה בראש, בראש האדם, הוא זמן שאין שלום לכל בשר. אין שלום לכל בשר, ליוצא ולבא. מה יעשו ישראל באותיים הימים? באיזה זכות ינצלו מאותן צרות. כלומר, שוב, רואים פה את צרת, צרת המשיח? כחבלי משיח, כצרה שממנה עם ישראל עתיד להיוושע. זה, זה מעניין, אז מה שאתה אומר, יש קשר בין חבלי לידה לחבלי משיח, יש קשר בין חבלי משיח לבין מלחמת גוג ומגוג, ואני אקשה ואשאל, כשאומרים חבלי משיח, מי בעצם סובל פה? האמא? הא, או, או הילד, כי זה נשמע שזה יכול להיות אומר, גם. מי יסבול, עם ישראל או המשיח? כן. ואני חושב שספר הזוהר נותן לנו איזושהי הצצה לזווית מאוד מעניינת. ואני רוצה לקרוא, שוב, אני קורא בפ... בפרפרזה, אני קורא חלק מהדברים. ויסתתר מלך המשיח תשעה ירחים, תשעה חודשים, כירחים של היולדת, חבלי לידה. בתשעת הירחים האלו, יקבל על עצמו כמה צירים וחבלים, המשיח יקבל על עצמו צירים וחבלים. ובין כך יהיו למשיח צירים וחבלים כיולדת. כלומר, המשיח בעצמו יסבול צירים. אז זה מעניין עכשיו מה שאתה אומר. אז אני אקשה עוד יותר ואני אשאל. האם יכול להיות שחלק מהסבל של המשיח, מאותם חבלי משיח, קשורים גם לתחייתו על ידם? במילים אחרות, מעין לא לנער הזה פיללנו. אז אתה יודע, יש מדרש אחר שנקרא אוצרות אחרית הימים, ובמדרש הזה באמת נאמר שהמשיח יסבול וחלק מהסבל שלו יבוא בדיוק בגלל הדחייה של עם ישראל, זה שעם ישראל דוחה אותו. הפקפוקים והספקות שהמשיח ייתקל בהם יהיו חלק מהסבל שהוא יידרש. לעבור. כלומר, מדרש אוצרות אחרית הימים באמת מתאר משיח סובל דווקא משום הפקפוקים וה, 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 והספק שיטילו במשיחיות שלו. וחוץ מזה, אתה יודע, זה באמת מעניין שבתנ״ך מתוארים צירים וחבלים, כמו למשל בישעיהו י"ג. ואני רוצה, אם אתה, אם אתה יכול לקרוא ישעיהו י"ג, מפסוק שלוש עד תשע, מתוארים שם הצירים של... עם ישראל. כן, אז אני אקרא אותם. אז אני אקרא מישעיהו, י"ג, פסוקים שלוש uh, עד תשע. אני ציוויתי למקודשיי, גם קראתי גיבוריי לאפי, על איזי גאוותי. כל המון בהרים, דמות עם רב, כל שעון ממלכות גויים, נאספים, אדוני צבאות, מפקד, צבא מלחמה. באים מארץ מרחק, מקצה השמיים, אדוני אוכלי זעמו, לחבל כל הארץ. במילים אחרות. מה שאנחנו רואים כאן, יש איזה שהם עמים שבאים כדי לחבל בארץ. אנחנו מדברים על חבלי לידה והקשר ל, לחבלים, לסבל. אבל אז הוא ממשיך ואומר, הלילו כי קרוב יום ה', כשוד משדה יבוא. על כן כל ידיים תרפנה וכל לבב אנוש ימס. ונבהלו צירים וחבלים יוחזון, כיולדה יחילון. איש אל רעהו יטמאו פני להבים פניהם. זאת אומרת... במילים אחרות, ממש כמו אישה שצובלת צירים נו, כואבים מאוד, כך העם ירגיש כשהם יראו את מה שקורה סביבם. ואז כתוב, הנה יום אדוני בה, אכזרי ועברה וחרון אף, לסום הארץ לשמה, וחטאיה ישמיד ממנה. במילים אחרות? אנחנו רואים פה פועל של אלוהים. זה פועל של אלוהים, למרות שאנחנו רואים את מה שקורה עם העמים, זה נראה כאילו יוזמת של העמים. אבל בעצם אלוהים מרשה את זה ומשתמש בזה, אבל למטרה, כדי להשמיד את החטאים מקרב העם. וזה לא הקטע לא היחיד מישעיה, הוא חלק קטע נוסף שאתה רוצה לקרוא. נכון, אני אקרא מ, מישעיהו פרק כ"ו, ואני אקרא מפסוק ט"ז. אדוני בצר פקדוך, צקון לחש, מוסרך למו. כמו הרע תקריב ללדת, תכיל, תזעק בחבליה. כן, היינו מפניך, אדוני. זאת אומרת, זה העם שמרגיש את כל, ה, את כל הכאב הזה, זה, זה פחד לא מעמים, שים לב. הפחד הוא מאלוהים. הרינו, חלנו כמו ילדנו רוח. ואני אמשיך אחר כך, אה, אה, אולי מפסוק... 21. 21. 21. כי הנה אדוני יוצא ממקומו לפקוד עוון יושב הארץ עליו, וגילתה הארץ את דמיה, ולא תכסה עוד על הרוגיה. כלומר? כלומר, יש מחיר. אלוהים בא כדי, בעצם, לעשות משפט, לפקוד על העוון של העם, ויהיה יהיה לזה מחיר. יהיו הרוגים. כלומר, הולוגים. החבלים האלה, הם, אפשר להגיד שהם חלק מאיזושהי תוכחה? לגמרי. לגמרי. אז אתה יודע, אולי כאן המקום להדגיש שיום אדוני, אותה צרת יעקב, אפשר לפרש אותו כיום הזעם של אלוהים. ורואים בו את הציר האחרון. ממש לפני הלידה, וכמובן, הוא מיוחס לעם ישראל. אז נכון, מצד אחד יש כאלה שממש רוצים שזה כבר יגיע. אבל צריך צר להיות מוכנים ליום הזה. אתה יודע, עמוס, למשל, אני רוצה לקרוא בעמוס, פרק ה', פסוקים 18-20. "הוי המתאבים, את יום אדוניי, למה זה לכם יום אדוניי? הוא חושך ולא אור". כן, ואני קורא פסוק 20, הלא חושך יום אדוניי, ולא אור, ואפל, ולא נוגה לו. כלומר, יש מחיר. והמחיר הזה נראה כבד מאוד ועלול גם להכאיב. ואתה יודע, מדברים הרבה על כך שאלוהים ישפוט את הגויים, וזה אכן יקרה. אבל הצרה היא צרת יעקב, צרת עם ישראל. הצירים הם של העם שלנו, נכון? חשוב לא לשקוע את זה. אני חושב שזה חשוב להדגיש את זה, ולהבין את זה שאומנם העמים כולם מעורבים בכל העניין הזה, אבל בסוף, מי שנמצא במיקוד זה עם ישראל, העם היהודי. הצרה היא צרת הצ, יעקב. הצרה היא לא, היא לא סתם מכונית צרת יעקב, כי היא צרה והיא מיועדת ליעקב. ואני אגיד לך, אין, אין, אין כל ספק שכל אישה רוצה שהלידה תהיה קלה. בטח, אנחנו רוצים שיהיו שיה, אה, מינימום צירים, אנחנו רוצים שיהיה שיה, מינימום כאב. אגב, בשביל זה המציאו את הפידורל. <laughs> אבל, ופה חשוב להדגיש, שמאז החטא בגן עדן, המציאות היא שנגזר על אישה... בצער תלדי בנים. בדיוק. יש כאב. והתסכולת הזאת של הכאב היא לחטא, לחטא שלנו כלפי אלוהים. ובחטא הזה אלוהים עומד לטפל. זה, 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 זה התפקיד שלו. זאת האחראית שלו. והפסוקים מלמדים... שהצירים הרוחניים יהיו כואבים מאוד. כלומר, אתה אומר שחבלי הלידה בעצם מזכירים לנו את, ה את המציאות של החטא ב ב בעולם הזה, עוד את הקללה מבראשית ג'. והשאלה היא, כשזה, כשזה קשור למשיח, הלידה לא יכולה להיות קלה? הרי שוב, אנחנו, אנחנו מדברים על ברכה. למה אי אפשר לפסוח על, על הצירים במקרה הזה? אין איזה אפ אפידורל רוחני? שאלה מצוינת, אתה יודע, התשובה הפשוטה היא לא, כי אה, אי אפשר לפסוח על הצירים, זה חלק ממערכות טבעי של הלידה, אה, ויש להם גם כן תכלית, אנחנו ראינו את זה גם בפסוקים שכבר קראנו, התכלית היא לטפל בחטא ולגרום לאנשים לחזור בתשובה, ומה לעשות, אנחנו חוזרים בתשובה כשכואב לנו וכשלא נוח לנו. אבל אני אגיד לך מה כן, יש איזה סוג של אפידורל, אני אקרא לזה תודעתי, אם אני אקרא לזה ככה, וההקלה בכל העניין הזה, זה שאנחנו בטוחים שאין דבר שיפסיק את ההיריון הזה. זאת לידה בטוחה, אין מה שיעצור את הלידה, היא תתרחש, ואני אגיד לך יותר מזה. החשש הוא לא תמיד שהילד יצא בריא ושלם מהלידה, אלא גם האם. ופה אנחנו יודעים שגם האם... וגם לה, לה, להבלת שלום. כלומר, גם לעם ישראל וגם למשיח. בדיוק. ותשמע, אם אחד מהם לא ישרוד, אז בעצם הלידה תסתיים באופן טראגי זה המקום להזכיר את ירמיהו ל', פסוק 7, נכון? אה, כן. אה, בירמיהו פרק אה, אה, ל', אנחנו קוראים, שוב, ועת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. מה שאנחנו לומדים, זה שיש זמן מוקצב, מתוכנן, שבו עם ישראל יהיה חייב לעבור צרה, אבל יש גם הבטחה. עם, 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 עם נבואת הזעם הזאת, יש גם נבואה של, של רווחה, של ישועה. כן. הוא יבשע ממנה. אני... עכשיו, הוא לא יושיע את עצמו, <coughs> אגב. שים <coughs> לב, טוב, אלוהים... טוב, עם ישראל לא יכול להושיע את עצמו בכוחות שלו. נכון. עם ישראל תלוי בגואל. נכון, ואנחנו יודעים עד כמה, עד כמה זה נכון גם אה, ביום-יום. אה, כשאנחנו נמצאים במצוקה וצרה, אנחנו זקוקים לגואל. למישהו שיבוא ויציל אותנו. אגב, בישעיהו פרח ס"ג, אנחנו פסוק קוראים 9. לפסוק תשע, כן. זה פסוק ידוע, בכל צרתם לא צר, ומלאך פניו הושיעם באהבתו ובחמלתו, הוא גאלם, וינטלם וינשאם כל ימי עולם. אמן. כלומר, ואגב, יש כאלה שמזהים את מלאך פניו פה עם המשיח, ומדהים לראות כיצד חבלי המשיח של ישראל מתמזגים. עם חבלי המשיח של המשיח עצמו, בכל צרתם, לא, למשיח, למלאך פניו, הוא ראשיעם. כלומר, בכל צרתם לא צר. הוא צר, הוא, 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 הוא סובל את הצרות ביחד עם עם ישראל. בדיוק, אז זה כמו שנגיד, הצירים שלי והצירים שלכם. אני ממש חש איתכם. איזה דבר מדהים לראות, שאותו אלוהים שמרשה את הצרה, הוא לוקח חלק בצירים. ומתוך אהבתו וחמלתו על העם, הוא בסוף גם גואל, והוא נושא אותם כל ימי עולם. איזו נחמה. אמן, אמן. אתה יודע, אני... <laughs> כשאנחנו מדברים על הדברים האלה, נשמע. זה נשמע כמו כוס החלל ללידה, אני חושב, נכון? <laughs> כן, אבל, אבל זו לידה שאני חושב שהרבה אנשים מצפים לה. כן, לנו. אולי זו הלידה הכי מיוחלת. עכשיו, אז אני רוצה לשאול אותך, אם ככה, מה, מה עושים עד הלידה? נראה כאילו עם ישראל חי מציר לציר, במלחמה, לך, ממלחמה למלחמה. מה עושים עד הלידה, בין ציר לציר? אני אגיד לך, אני, אני לא, לא ילדתי, אני לא יודע מה זה הריון, <laughs> ואני לא יודע מה זה צירים. ואומרים שגבר לא יכול להבין את זה, כמובן. אבל אני אגיד לך מה מלמדים בקורס הכנה ללידה. אומרים, צריך לקחת נשימה ארוכה בין ציר לציר. ולהתכונן לציר הבא, כי הוא יבוא, הוא יהיה יותר חזק, הוא יבוא כנראה הרבה יותר מהר, מהר, ואנחנו יודעים אה, שכנראה יהיו עוד מלחמות. אה, אבל אני אגיד לך, בסופו של דבר, יש גם איזשהו ביטוי שמאוד משתמשים בו היום, אה, מה, מה יקרה בשש אחרי המלחמה. זאת אומרת, כשאנחנו... שמלחמה תסתיים ונחזור לכאורה לשגרה. בדיוק. כן, אני אומר, לפי מה שראינו, אני, אני חושב שאם הבנתי אותך נכון, אז דווקא המציאות הזאת של הצירים לא מאפשרת לנו לחזור לשגרה, אלא תמיד להיות דרוכים, להיות מוכנים. כלומר, מה שהיה לא יכול, לא, לא יכול להמשיך שיהיה. כלומר, יש לנו פה איזושהי התקדמות, איזושהי התקדמות לינארית, ואנחנו צריכים להיות מוכנים, ואולי לא לחזור לשגרה במובן רוחני. בדיוק, בי, אני מסכים לחלוטין, ואני חושב, זאת כל התכלית. של הצירים, של תהליך ההיריון והלידה. לא לחזור למה שהיינו, אלא להתקדם. ככל שאנחנו מתקרבים לרגע הלידה, כמו שהגוף מתכונן ללידה עצמה, גם אנחנו צריכים להיות מוכנים. ואגב, אגב כך, כמו שאנחנו מדברים על המלחמות השונות, אתה יודע, ולנסות לתייג מלחמה כזאת או אחרת, לתת לשם... לקרוא לה בשמות. כן, אבל המלחמות הן לא הדבר היחיד שהן מהווים... שהן מהוות איזשהו סימן אה, לאחרית הימים. יש... סימנים אחרים. יש סימנים אחרים. אתה יודע, אם אנחנו נקרא לצורך העניין, בשעיהו פרק נ"ט, יש שם תיאור אה, מאוד מפורט של כל העוולות החברתיות שמתרחשות מתרחש, בם. אה, ובסוף כתוב ששוב, איך אלוהים יבוא ויושיע, ובא לציון גואל. אמן. אז... אז יש במה לטפל, אנחנו לא יכולים, מה שהיה לא יכול להיות. לא לנוח על זרי הדפנה. לא, לא לנוח על זרי הדפנה. יש תכלית, ואנחנו עצירים, זה אה, מיועדים לגרום לשינוי. אז אתה יודע, ג'וני, ממש, ממש לסיכום, אתה יודע, התחלנו את הפודקאסט הזה, דיברנו על, על, על האם מדובר, האם אנחנו מדברים פה עם המלחמה שנכפתה עלינו, האם זו מלחמת גוג או מגוג, דיברנו על צרת יעקב, על חבלי המשיח, אז איך, איך היית בעצם מסכם את ה... את הדיון שלנו. אז הייתי אומר שאנחנו, אלוהים לא מאשר אותנו בריק, הוא לא אומר לנו הכל, אבל הוא כן, הוא, ריבון. לנו, הוא ריבון. העצם העובדה שיש לנו נבואות שמדברות על אחרית הימים, ונשמע, נבואת אחרית הימים, נשמעת, המושג נשמע מחריד, הוא נשמע אה, אה, מפחיד, אבל בעצם אנחנו רואים שאלוהים הוא בשליטה מלאה, הוא נתן לנו את הפרטים, הוא נתן את התמונה, בעצם הוא הכין אותנו. ואמר לנו מה לצפות, לא אמר לנו הכל, הוא אמר לנו מספיק, אבל הוא כן, ממה שהוא גילה לנו, הוא מבקש את תשומת ליבנו, לשינוי, למוכנות. הוא חש איתנו, ואתה יודע, הסוף הוא סוף טוב. חבלי הלידה של עם ישראל הם חבלי הלידה של המשיח. אמן. ואנחנו מצפים, אמן, אמן. ג'וני, תודה רבה, ואני מקווה להתראות איתך בקרוב שוב.